בוקר טוב חברים יקרים שלי, מה שלומכם? כאן רז טישלר, מנכ"ל זינוק ייעוץ עסקי ופתרונות מימון בע"מ. היום אני רוצה לדבר איתכם על היחסים האינטימיים שלנו עם הבנק. הבנק זה בדיוק כמו בת או בן הזוג שלנו בחיים, אם בחיי הנישואים ואם בחברות או בכל דבר כזה. היחסים האלה מושתתים אחד על אמון והרבה, ועל דבר שני, על קשר אישי, חיבור אישי בין שני בני הזוג. ולכן, אחד הדברים החשובים באמת, זה ליצור את האמון, או לבסס את היחסים שלנו עם הבנק על אמון. איך אנחנו עושים דבר כזה? הרי החיים שלנו לא סובבים סביב הבנק, אנחנו לא נמצאים איתו ביום יום, ואנחנו גם לא כל הזמן נמצאים וקופצים לבנק. אבל אחד הדברים החשובים הוא באמת, הוא לא לבוא ולהפתיע את הבנק. לא לבוא ולהפתיע את הפקיד או את מנהל העסקי שלנו בעובדות מוגמרות. עובדות שאיתם אין לו מה לעשות. הדבר היחיד שהוא יכול לעשות זה או להסכים להם או לא להסכים להם. וכשאנחנו עושים את זה, זה בעייתי. כי אנחנו בעצם הופכים את היחסים שלנו לזה שאנחנו מכתיבים מה אנחנו רוצים, ולבנק אין שום say או שום אמירה. וכדי ליצור את האמון הזה, וכדי שלא ניצור הפתעות, חשוב מאוד בתהליך היומיומי, או לאורך חיי העסק, לעבוד בצורה נכונה. בצורה נכונה זה אומר, אחד, לבוא להיפגש עם הפקיד בבנק, עם המנהל העסקי, לבוא להיפגש איתו באופן רציף, אחת לחודש, אחת לחודשיים, וזה בלי קשר לדברים השוטפים שאולי אתם נפגשים איתו, אלא ליצור מצב שבו אתם באים ויושבים ומכינים אותו לפגישה, אומרים לו אנחנו רוצים להיפגש איתך בעוד שבוע, כדי לדבר על סטטוס העסק, איפה העסק נמצא. חשוב שתבואו לפני כן ותכינו לעצמכם, אני בטוח שכל אחד מכין לעצמו, ואם לא, אז אנחנו נדבר על זה בהמשך, על סוגיית תזרים המזומנים. חשוב מאוד שהדברים האלה יהיו מוכנים, שהדברים יהיו, לא צריך תוכנית עסקית מלאה, מקיפה, וזה יכולה להיות תוכנית שמציגה את מה נעשה בעסק ומה הולך להיות בחודשים הקרובים. תבואו ותראו לפקיד, לבנק, שאתם יודעים בדיוק איך העסק שלכם מתנהל. שאולי אתם מזהים בעיות כמה חודשים לפני, חודשיים, 3, 4 לפני, זה יכול ליצור מהפך ביחסים או באמון של הפקיד, של הבנק בכם. כי כשהפקיד והבנק רואים איך אתם מתנהלים, שאתם מבינים מה אתם עושים, שאתם חושבים על האופציות או על הבעיות שיכולות להיות בהמשך, ומה אתם מתכננים לעשות מצד אחד, ושאתם יודעים כבר עכשיו איפה צפויות להיות לכם בעיות, איפה צפויות להיות חריגות מעבר לקו האשראי. כמובן, נכון, הכל על בסיס הערכה מראש, הכל על בסיס ניסיון אולי מהעבר, בטח ובטח אם יש לכם עסק שהוא בתחום, שהתחום שלו מושפע מאוד מעונתיות, מהשפעות סביבתיות, דברים כאלה. וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. היכולת הזאת לבוא, לבנות ולתכנן מראש ולשבת עם הפקיד, לא ביום שיש בעיה, שיש חריגה מקו האשראי שנתן לכם הבנק, אלא חודש, חודשיים, 3 לפני, כמה שיותר כמובן עדיף, אבל זה עדיין בגדר הסביר, באופן כזה שאתם באים אליו ונותנים לו להבין מה קורה בעסק. הפקיד בבנק, המנהל העסקי, הוא לא חי את העסק שלכם, יש לו עוד עשרות תיקים, עשרות עסקים שהוא עובד איתם בשוטף. וכשאתם תבואו אליו, זה ייצור לו אמון אמיתי במי שמולו. ואתם תראו פתאום נכונות ואפשרות אחרת ממה שהורגלתם עד עכשיו, לגבי מימון, לגבי הבנה, לגבי מגבלות, כל מיני דברים. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב.
מצד שני, העסק בסוף, מאחורי כל בנק, אנחנו עובדים עם אנשים. אנחנו עובדים עם המנהל העסקי, עם הפקידים, אולי עם מנהל הסניף, והיחסים האישיים מאוד משפיעים על היחסים שלנו עם המערכת הבנקאית. אתם תתפלאו לראות כמה יכולות יש לאותו פקיד שאתם חושבים שאין לו יכולת השפעה, או לאותו מנהל עסקי, או מנהל בנק אפילו. היכולת לקבל החלטות היא גבוהה, היא רבה, והיא מורחבת מאוד. רק חשוב שהיכולת הזאת תבוא לידי מימוש ביחסים שלכם איתם. ואיך זה יכול לבוא? כי כשבן אדם בסופו של דבר בא ויוצר קשר באופן שוטף ותמידי עם הבנק, עם הפקיד, באתם להפקיד כסף בכספומט, תיכנסו פנימה, תגידו שלום לפקיד, תגידו שלום למנהל הסניף, למנהל העסקי. באתם עכשיו, אתם עושים חלק מהדברים בצורה אוטומטית, בצורה שלא דרך הפקיד שלכם. תבואו ותגידו שלום, תבואו תברכו, אם זה לשבת או אם זה לקראת חג כזה או אחר. כל דבר כזה הוא מאוד מאוד חשוב. ולכן חשוב מאוד לעשות את הדברים האלה בצורה שוטפת, בצורה מלאה, בצורה אינטימית, כדי לשמור על קשר אישי. גם היחסים עם בן בת הזוג שלכם בבית מושתתים על הדברים האלה. ואם לא תטפחו אותם, ולא תיצרו את האמון, ולא תיצרו את הקשר האישי, וכל הזמן תשקו אותו, ותפרו אותו, ותגדילו אותו, היחסים האלה ייגמרו. אותו דבר גם בבנק. היחסים האלה, אם לא תשקו אותם ותפרו אותם ותעצימו אותם, ולא כקלישה, אלא באמת להגיד, לא חייבים עכשיו ליצור קשר יומיומי ושוטף והכל. לא, גם אתם עסוקים מאוד, וגם בבנק הפקידים שם עסוקים מאוד, אבל מדי פעם בהחלט זה חשוב ליצור את הדברים האלה. זה ייתן לכם הרבה יכולת וצמיחה לעסק, ובאמת חשוב מאוד שתעשו את זה גם בצורה נכונה. כשאתם בונים את התוכנית ומציגים את הפעולות, את הפעילויות ואת הכוונות שאתם עשיתם עד עכשיו ושאתם הולכים לעשות בהמשך במסגרת העסק שלכם, חשוב שתעשו את זה נכון, אמיתי, במשהו שאתם מאמינים בו, כי לכתוב הכל, הנייר סופג הכל. הנייר סופג הכל, ואפשר לכתוב מה שרוצים. אבל תעשו את זה בצורה זהירה, נכונה, עם הרבה מחשבה מאחורי זה, באופן כזה שמצד אחד לא תשתוללו, מצד שני אל תמעיטו ביכולת שלכם, באופן כזה שבסופו של דבר תהיה לכם יכולת להגיע ליעדים. כי כשהבנק גם יראה שלא רק שאתם יושבים איתו, אלא אתם גם מגיעים ליעדים שלכם, זה יהיה מעל ומעבר. הדלתות והחלונות, הכל ייפתח בפניכם, ושיהיה הרבה בהצלחה. אנחנו נמשיך לעזור ולסייע לעסקים, אם זה במימון ואם זה בייעוץ עסקי ובליווי מול הבנקים, כי זה בעצם החזון שלנו והאמונה. אז שיהיה הרבה בהצלחה ולהתראות.